ערן נהרי, שי לוי, אשר איזנבך, תחליף את השם על שבת, יחזקאל עובדיה, נס אברהם, שמואל בלופשטיין, גם אתה תחליף. אבא. יוסף פינוס. אל תבייש את הפירמה, בן. פשיזדה. תכתוב הביתה. יהיה בסדר, יהיה בסדר. לירון דרוקר. תודה, אמא. דן ארם. אורי גרזו. צבי צ'ולקובסקי. זה לא אוטו של מרגו? יום טוב פינטו. השתגעו לגמרי. השתגעתי לגמרי. שמור על עצמך ואל תתנדב יותר מדי. עושה את העבודה כמו שצריך, אבל ליזי, ואל תחשוב על המשפט ההוא של טרומפלדור, תאמין לי, זה סתם נפלא. קובי, תן לו את הסתירה עוד פעם, בשוש, תזוזי, את עובדת באמצע הפריק. שלום מרגו, בוא. תעמוד כאן, מרגו, כאן זה בסדר? 100%. מרגו? אקשן. תן! אתה נורמלי, זה סרט. יגאל קרמי. היי, ולאן שאתה מגיע, תן סימן חיים כל עוד זה אפשרי, טוב שכל המחזור לא בא להיפרד ממני. צ'או, במבינו. אתה יודע שהייתי מתחלף איתך. אבל הרבה מתחלפים איתך. תעשה לנו הופעה יפה, אתה שומע? אני אשתדל לקבל איזה חופשה, ואם לא, אז תדאגו שהוריי יהיו. גיד להם. זה יהיה חבל אם אני לא אהיה אחרי כל החזרות שעשינו. טוב, נו, ככה זה יצא. אפילו להסתפר לא הספקתי. ואם תראו את חווה כרמלי, תגיד לה שג'ו הלך לצנחנים. יו, תשמע ממנו. אוף, כמה אתה מדבר, תתגייס כבר, נו. היי. יאללה. עוזי צוובנר. להתראות, יוסי. דוד קשיזדה. ביי, ג'ו. שמור על עצמך. נפתלי זומר. צביליך יוסף. יש פה איזה דבר שעונה לשם צביליך? ערב טוב. את יודעת שההורים של זאב קופרמן לא יבואו? לא? נסעו לשוויץ. איך אפשר לעשות דבר כזה לילד? ערב טוב. 1, 2, 3, ניסיון. ערב טוב. כל שנה אני מתרגשת מחדש. כאילו שהיו אלה הילדים שלי ממש. באמת, מה שלום אודי? אני מקווה שהוא בריא. בפעם האחרונה שדיברתי איתו הוא היה בסדר. הם יוצאים לעתים כל כך רחוקות מהתעלה. ערב טוב. 1, 2, 3. ששש, תמר. מה קורה? הכל בסדר. תקראו לי. עוד שנייה. כבוד סגן ראש העיר, המפקח על המחוז, הורים, מורים ואחרונים חביבים בדברי מחזור למדינה. אני לא עומד בזה, אני מת מפחד, בוא נלך. ככה הרגישו החיפושיות כשהם ישנו בשירותים של הבקינגהאם פלאס, ככה. לא, דוד, מספיק, נו. מה אכפת לך? אתה לא...
למה אתה מתקשר? רגע. מרגו מבקש להגיע לבמה. תודה. הלו? נומינוביץ'? שלום לך, מדברים ממשטרת תל אביב, נפת צפון. בית הצורה בעוון החזקת סם לא חוקי. רצינו לברר אם את מעוניינת לבוא היום למסיבת הסיום של מחזור ל"ג. מה? אבל... מהמסיבה של צביליך? נו, מהים, כן. אז מה את אומרת? רוצה לבוא? מה? פרס השומר המצטיין, תודה רבה. טוב, חבל. באמת תודה. תביא שחטה. אז אולי פעם אחרת. אז להתראות. אני מוכן להיכשל כל ימיי ואיש לא יגיד שלא ניסיתי. מי אמר? אני. תן לצלצל. לא, די, אתה לא נורמלי. תן לי להתקשר. תן לי גם את. חכים לנו למטה. די. 2, 4, 8. היא לא יכולה הערב. אני רק מצטט. וחוץ מזה אני מצאתי אותה. אני מצאתי אותה? מה זה פורפרה? חוץ מזה, ממתי אתה מאמין בזכויות היסטוריות? טוב, בסדר, אז תהיה מלחמה בינינו. אז תהיה מלחמה. די! אנחנו באנו פה לריב או לעשן חשיש? ערב טוב. ערב טוב, תמר. ערב טוב, יופי, תודה, בסדר. שמעון, הנאום שלך מוכן? כן, הוא מוכן. יופי. רגע, מה עם הנאום שלי? עדה תדפס לי אותו? כן, ודאי, שמתי לך אותו על השולחן. כן, יופי. לא, אני אלך בעצמי, אני עוד רוצה קצת לעבור עליו. הונדורס. תשיג לי את הונדורס. תשיג לו את הונדורס. קחי. 2, 3 שחטות ולא חושבת יותר על מלחמות. אחר כך נחלק לכל השאר, אה? מה את אומרת? למי יש יותר רעב? לא, למי יש אף יותר ארוך? שותקת. לא מדברת עם סרבני גיוס. לא, אה? הם לא נחמדים. ואתם? מה אנחנו? אם אני לא אתגייס, אז יופיע בכל העיתונים ובטלוויזיה, תתביישו לבוא אליי? ארלה. יישארו חברים שלי? תביא מחר את ההורים שלך לבית ספר, אני רוצה לדבר איתם. ברצינות. ברצינות? אני לא מאמין שתעשה את זה. בטעות. יאללה. זה. חד, זה עובד? ערב טוב לכולם. בעוד דקות אחדות נתחיל בטקס מסיבת הסיום של מחזור ל"ג. ערב טוב. כן, מדברת. תודה. מה? אני לא שומעת. תדבר קצת יותר ברור. מה? נהר. זה לא יכול להיות. יוסי צביליך התגייס רק לפני 3 שבועות. תאונת אימונים? מרגו, תגיע בבקשה לבמה. מרגו, אתה מתבקש להגן מאחורי הקלעים. המשפחה יודעת? הודיעו. תתאזר בבקשה בסבלנות. טוב, בעוד כמה כן. דקות. תודה. כן, טוב.
טוב. גברת תמר, הכל מוכן. כולם מחכים. בסדר, אני מיד באה. לא מוצאים את מרגוליס. אני הולך לחפש אותו בחצר. נתחיל בטקס. אני מבקשת מהקהל להתאזר בסבלנות. ניקח עוד כמה דקות ומיד נתחיל. כבוד סגן ראש העיר. בואי, היא בטח הלכה להודיע. היום יום חג לנו. בכל שנה, כשמחזור מסיים, אני רואה את הילדים שבאו הנה בני 14, והנה הם כבר בני 18. האם אנו עושים בהם שימוש נכון, הוגן? האם אנו מכשירים אותם לחיים האמיתיים? הערב נראה את התוצאות כאן על הבמה, בשירים, במערכונים, בעקיצות נגד המוסד, כנגד המורים, כנגדי. אבל השאלה שצריכה להטריד אותנו היא אחרת. השתגעה לגמרי, היא הולכת להעביר את הערב בלי הודעה. השתגעה לגמרי. לא יכול להיות, היא תכף תודיע. יום. אותנו צריכה להטריד השאלה. למה את לא אומרת? אותנו צריכה להטריד השאלה איזה מין בני אדם אנחנו רוצים למה את לא מספרת מה שהודיעו לך לפני רגע בטלפון? אני מבקשת לא להפריע למהלך התקין של הערב, ארלה, שב במקומך. למה את מדברת? למה את לא מספרת? למה? יש דברים שאתה עוד לא מבין. אני מבקשת ממך. יש כאן להבין? מה יש כאן להבין? יוסי צביליך נהרג! זה נכון. לא, מה עשיתי?
ילד טוב היה. ילד נחמד. או אלוהים, כמה שזה עצוב. זה המהירות. המהירות לעשות אתכם מהר חיילים. זה לא נגמר. מלחמת העולם השנייה חשבנו שאחרי מין דבר כזה לא יהיו יותר מלחמות לעולם. 1000 שנה לפחות. מלחמת השחרור חשבנו עוד זה וזהו. אחר כך סיני, 6 הימים. מה יהיה? אבל מחר יום חדש. יבואו קליינטים. מה אומר להם? לא היה לי מצב רוח? לא הכנתי גולש? לפי דעתי צריך לבטא עכשיו את ההופעה. אי אפשר להופיע עם שירים וכל זה. זה ברור. איך היא העיזה? אני אומר לכם, צריכים לכתוב לשר החינוך או לעולם הזה, או בכלל להחרים את טקס הגמר. די, תן לגמור עם זה כבר וללכת לצבא. לא רוצה. לא רוצה, טוב? לא רוצה להיות ילד טוב, בסדר? לא רוצה שתמר תהיה גאה בי, בסדר? לא רוצה. לא רוצה. מה, אתה ילד? כן, ילד, בסדר? אז מה אתה כן רוצה? רוצה לעמוד ברחוב ולצעוק, הנה, זה מה שלימדו אותי בבית ספר, זה. אולי בהופעה. איזה הופעה? בהופעה. תראו, אנחנו יכולים להכין מופע לזכר ג'ו, ולבנות מופע מחאה. מרגו, זה יכול להיות גדול. בטקס הסיום? מופע מחאה. מוסי דילן ושירו My Zwillich is blowing in the wind. שום דבר לא יחזיר את ג'ו לחיים. לא. תביא את הגיטרה שלי. מה אמרת קודם שמה? עם הלא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה. מה, עם תמר? לא רוצה, כן, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה. לא רוצים. שיר, לא רוצים. מה שיר? מה? שיר, לא רוצים, לא רוצים מה? לא רוצים מה? נו, לא רוצים. לא רוצים צבא? כן, אמרת עוד כמה, אמרת מפקדים. כן. צבא, מפקדים, עוד משהו, דברים אחרים. צבא. יתומים. יתומים? כן, זה טוב, זה טוב. יתומים זה מצוין. בית קברות. מצבות. 1, 2, 3. אני רוצה לדבר איתך, אני לא מרסס כל הזמן. איכס. כן? נעמי, זה ארל'ה. אני נורא רוצה לדבר איתך. אני יודע שבאותו לילה אני התנהגתי בצורה קיצונית, אבל אני לא מרסס כל הזמן.
אני מרגיש שיש לנו על מה לדבר. אני צריכה לצאת כל רגע. אז בואי נקבע זמן אחר, שנוכל לדבר רגיל, כמו במסיבה של צביליך, כשרק הכרנו. מה את עושה מחר? לא, מחר... אולי את רוצה לבוא לחתונה של קובי ושוש? זה במסעדה של ההורים של מוסי. זה מסובך קצת. אז אולי נתקשר אלייך מחרתיים, אחרי החתונה? בסדר? בסדר. אז להתראות. להתראות. היית טוב, היית טוב. טוב. בוא הנה בחור! בוא הנה! מניאק! עשו לו מסיבה בגג של מוסי. כולם באו. אפילו קליין מהמחזור הקודם, נוביק ואחותו היפה. אני יוסי צביליך, המתגייס הראשון של המחזור, וכתבו לכבודי שיר. צביליך, צביליך, קום מתנהל. זוכרת? מה שלא הספקתי עד הגיוס זה רישיון נהיגה ולשכב עם בחורה. איך זה הגיע אליך? מוסי! מוסי! זה ארלה. הוא היה אצלי לפני שבאתי. מה? שואו, כמה דם. נעמי, מה? אני צריכה לצאת. על מה אתה מדבר? יום עצוב לשמאל הישראלי הרדיקלי. אולי תגיד לי מה קרה? ריססנו ברחוב אס והמשטרה באה. אנחנו ריססנו. אל תדאג, אף אחד לא ראה אותנו נכנס. אולי תלך להביא מגבת וחולצה? שנייה, אני אנקה לך את הדם. מה אתה מחייך? אתה לגמרי השתגעת, אתה יודע? פעם זה רק שריטות. בשביל מה אתה צריך את זה?